חבר שמח תמיד משמח. כתבה ריקי זקן. חברי חושב עליי מחשבות טובות, חברי יודע לאהוב בימים ובלילות, חברי חושב עליי מחשבות טובות, הוא חושב איך לשמח אותי בכל מצב, ויש לו דרכים מיוחדות. אפילו פעם אחת הוא שר לי שיר על חצב, ואני אוהב שירים, אני אוהב את חברי הטוב והמרשים, כי תמיד תמיד הוא מצליח בבת אחת בין רגע אותי לשמח, והוא לא צריך להתאמץ, הוא מגיע מחייך, ואת השאר אני שוכח. בבת אחת בין רגע אני מחייך אליו בחזרה, אז אל תשכח, גם אתה. חייך לחבר ותראה איך. בבת אחת, בין רגע, הוא יחייך אליך בחזרה.